ספק שהפעילות של האורחת הבאה שלי מאוד שנויה במחלוקת. נכון? אומרים. בוקר טוב, עורכת הדין לאה צימל. איך יורדים למעצרים פה? במעלית אפשר. זה יורד לנו? את מסנגרת על מחבלים, למשפחותיהם. דמיינתי אותך אחרת לגמרי, גבוהה, כזאת, יותר ג'בארי. את הזנב ואת השפם של השטן נשארתי בבית. לא, בכלל לא בקטע. כינו אותך ככה, אבל נכון? שטן וכל מיני כאלה. כן, היו כינויים מכינויים שונים. איזה עוד כינויים היו לך? שני. בוגדת, שמאלנית, פרקליטת השטן, כל... זה פוגע. כמקובל. זה פוגע בך? לא, יש תקופות שכינויים כאלה מחמאה. אני תמיד קיבלתי את זה בתור מחמאה.